הטוויטר של הרב לייטמן. אנחנו כבר לא נחזור לעולם הישן. אנו נגיע לעולם החדש, ואנו עצמנו נהפוך לבני אדם חדשים. הדבר יתרחש בהדרגה, אך התהליך כבר החל. לטבע יש תוכנית משלו, והיא מתממשת, ואילו אנו מרגישים את מידת התאמתנו אליה. כיום אנו נכנסים לשלב הסופי של תוכנית ההתפתחות של האנושות, שנקרא הדור האחרון. העולם נכנס להשתוות הצורה עם הבורא. לראשונה, אין אלה בני אדם שנלחמים עם בני אדם, אלא הטבע בעצמו ניצב מול בני האדם. המתרחש אינו התגלות של מאבקי אגו, אלא של מאבק הבורא עם האדם. החברה האנושית מצטה את עצמה בצורת הקיום הנוכחית שלה. וירוס הקורונה נועד לעזור לנו לשנות את עצמנו, את מטרת קיומנו, את מטרת התפתחותנו, את מטרת התנהלותנו כחברה. הוא עזר לנו להפוך להיות דומים זה לזה, להרגיש את ההכרח בחיפוש פתרון בעבור הכלל, מתוך צרה משותפת לכולם.